שלום, אני רוני, והיום באתי לעשות לכם מדליות. בגלל שיש קורונה אז לא נותנים לנו מדליות מהגן, אז היום אני מכינה מדליות. יש לי פה את המצרכים. זה מחורר, סבלונה, חוטים בצבעונים שכבר גזרנו אותם, מדבקות, שתי מספריים, טושים ועטים. לא, אין לי פה עטים, יש לי פה עיפרון וטושים, בריקסטולים צבעוניים, ופה יש לי רק בריקסטולים שהם נראים כמו דף. אז בואו נתחיל. אז יש לנו פה סבלונה שעכשיו נעשה איתה. יצא לי. אני לוקחת מספריים וגוזרת. הנה, גזר. עכשיו יש לנו פה כאלה בריקסטולים נצנצים. יש פה מכל מיני צבעים ומדבקה, נכון? אנחנו כותבים. אני לא אכתוב, אמא שלי תכתוב, כי אני לא יודעת לכתוב. אפשר לכתוב כל כבוד, איזה יופי. אפשר לכתוב תותח העולם, או אלוף העולם. עכשיו אני מדביקה עוד עליהם. עכשיו אפשר לקסט במדבקות. שמה. עשיתי. עכשיו אני מדביקה מאחורה. עכשיו לוחצים פה, אז זה עושה קליק ויש לנו כזה פה חור כזה, ואז חוץ מזה גזרתי, אני מוציאה אחת ושמה בתוך החור שעשיתי. ואז אמא שלי קוסמת לי, ואז יש לנו מדליות. הנה, יש לי פה עוד כמה מדליות שעשיתי. אז לא לשכח גם לסדר, וגם לא לשכח לעשות לייק ופעמון, ואם יש לכם שאלה, תאמרו לי, ולא לשכוח, לא.